כתוב, נאמר בתורה, בסוכות ישבו שבעת ימים. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. יש פה כפל הלשון בפסוק. נאמר בהתחלה, בסוכות ישבו שבעת ימים. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מה זה עוד הפעם ישבו בסוכות? אמרת לי בהתחלה, בסוכות ישבו שבעת ימים. מה זה כל האזרח בישראל ישבו בסוכות? דבר נוסף, אם נסתכל לפסוק, לכאורה, חציו הראשון מדבר על דבר אחד, חציו השני מדבר על דבר אחר. חציו הראשון אומר לך, בסוכות ישבו שבעת ימים. הוא אומר לך כמה זמן תשב בסוכה. אבל אחר כך מה הוא אומר לך? כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. כמה זמן? לא אמר לי. אז כמה זמן יושבים בסוכה? שבעה ימים, בלי הגבלה. וגם למה בהתחלה אמר לנו, צריך לשבת בסוכה, אחר כך כל האזרח בישראל. מה זה כל השינויים הללו? אנחנו צריכים לדעת שישיבה בסוכה, אנחנו עושים את זה הרי זכר לענני כבוד. זכר לענני כבוד, עושים את זה שעם ישראל במדבר, הקדוש ברוך הוא שוחח עליהם בענני כבוד. הענני כבוד שהקדוש ברוך הוא שוחח עליהם מגן עליהם מנחשים, עקרבים. כתוב שהיה להם שבעה ענני כבוד. מארבע רוחות העולם, מלמעלה ומלמטה, ואחד מקדימה. סך הכל שבעה עננים. היו מקיפים אותם נחשים ועקרבים. חז"ל אומרים שכמה היה גודל של נחש במדבר בזמנם, גודל של נחש היה כמו קורת בית הבד. כשהיו מקום שסוחטים את הזיתים, מוציאים שמן, איך קודשים את זה? לוקחים קורה שהיא כבדה מאוד, רחבה וכבדה, ומורידים אותה על הזיתים, וככה השמן יוצא מתוך הזית. אני לא שקלתי כמה המשקל של הזה, אבל סביר להניח שמדובר בקורה כבדת משקל. זה כל גודל של נחש שהיה להם. ומהנחשים הללו הקדוש ברוך הוא הציל אותם. דאג להם למן, דאג להם למים. כל מקום שהולכים, אומרים, עלי באר, עלי באר, יוצא סלע, וממנו אפשר לשתות מים, בזכותה של מרים הנביאה. כל הניסים הללו, ניסים גדולים מאוד שעם ישראל זכו, כשאנחנו עושים את הסוכה, אנחנו עושים איזה זכר לענני כבוד. זכר למשהו אחד מתוך כל מה שהיה. לא עושים זכר למן ולא זכר למים, כי זה דבר הכרחי. הקדוש ברוך הוא לא יכול לקחת עם שלם במדבר, לא לדאוג להם לאכול, לא לדאוג להם לשתייה. אנחנו עושים זכר לענני כבוד, כי ענני כבוד זה לא דבר הכרחי. זה לוקסוס שהקדוש ברוך הוא דאג לנו, עושים רק זכר לדבר הזה. לכן הישיבה בסוכה שאנחנו יושבים זה משהו, מיני, מעין מה שהיה להם. אנחנו הולכים לעשות את הדבר בשלמות. לכן אם תשימו לב בתורה, בהתחלה כתוב, בסוכות ישבו שבעת ימים, כתוב בסוכת. אין וב שם. אנחנו קוראים את זה בסוכות. אחר כך כתוב, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, כתוב עם וב. סוכות שלם. למה? כי מה שכתוב, בסוכות ישבו שבעת ימים, זה מה שאנחנו יושבים היום. אנחנו יושבים בסוכה, אבל הסוכה הזו זה זכר לענני כבוד, אין את זה את העוצמה, לכן זה בלי וב. אבל מה שכתוב לך בהמשך, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות למען ידעו דרותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, שמדבר איתך על הסוכות שהקדוש ברוך הוא שיב, זה כתוב עם וב. למה? כי שם זה היה מושלם, שם באמת היה סוכה כמו שצריך. עכשיו, הסוכות שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לשבת בתוך הסוכה, זה בשביל שאנחנו נקיים את המצווה של הסוכה. המצווה של הסוכה כתוב שאדם שיושב בסוכה, שחמתה מרובה מצילתה, פסולה. חמתה מרובה מצילתה פסולה. למה? מה יש? מה, דואגים שלא לא חם? אז ידליק מזגן, מה הבעיה? ישים מעברר. מה העניין שחמתה מרובה מצילתה? באים להגיד לך, אתה יושב בסוכה, אתה צריך להתנתק מהחמה. החמה זה מסמל את אומות העולם. מסמל את הגויים. הם משתחווים לחמה. החמה אצלהם, זה נקרא האבא של כל סוגי העבודה זרה שלהם. היו סוגדים לחמה, משתחווים לחמה, עובדים את החמה, סופרים את ימות החמה. הכל אצלהם זה מושג של השמש. לכן ברגע שחמתה מרובה מצילתה, כביכול מה זה בא ואומר? שאתה לא רוצה לשבת בצל הסוכה, אלא אתה רוצה להשאיר לך את השמש, שהשמש כביכול הוא זה שמגן עליך. לכן מאותה סיבה אומרת הגמרא לעתיד לבוא, יבוא הקדוש ברוך הוא וייתן שכר לעם ישראל על מה שקיימו את התורה, יבואו אומות העולם, יגידו לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלנו, גם אנחנו רוצים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מי שטרח בערב שבת, הוא יאכל בשבת. אתם לא קיימתם מצוות. אמרו לקדוש ברוך הוא, תן לנו, אנחנו מוכנים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לכם. נותן להם הקדוש ברוך הוא מצווה קלה. סוכה שמה. למה נקרא שמה מצווה קלה? כי אין בה הרבה תורך. אדם לוקח כמה דיקטים, כמה ענפים, בונה לעצמו סוכה, אין בזה הרבה הוצאות. מצווה, אין בזה צער הגוף, לא מרגיש קושי, זה לא ברית מילה, לא שום דבר. מצווה קלה. הקדוש ברוך הוא אומר להם לבנות סוכה, בונים סוכה, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, מרגישים חם, יוצאים החוצה, נותנים בעיטה ויוצאים החוצה.
ואז מפסידים את השכר. אז ידוע שם הגמרא אומרת, מה ההבדל? מה ההבדל ביניהם לבין יהודי? יהודי גם כן נלחם לו בסוכה, הוא נקרא מצטער. מצטער פטור מהסוכה. אומרת הגמרא, ההבדל פשוט. עם ישראל, אם הוא מצטער חם לו, הוא נותן נשיקה לדפנות של הסוכה ויוצא החוצה. הם נותנים בעיטה ובורחים. למה הקדוש ברוך הוא נותן להם את המצווה של הסוכה דווקא? אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לבחון אותם בדבר הזה. אנחנו הרי אמרנו שחמה מרובה מצילתה פסולה, למה? כי החמה מסמלת את הפסל שלהם, את העבודה זרה. הם רואים שהקדוש ברוך הוא מה עשה? מוציא חמה מן הרתיקה. אם הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה, אז למה לא נשאר בסוכה? מי שולט עכשיו? השמש. אז בוא נצא החוצה. ניתן בעיטה, הסוכה לא שווה שום דבר. אין צילה דמאמנותה, אין צל של הקדוש ברוך הוא, אין שום דבר. יוצאים החוצה וסוגדים לשמש. סוגדים לשמש, אומר להם הקדוש ברוך הוא, הפסדתם את הכל. כל המטרה של הסוכה זה בשביל שאנחנו נבין שאנחנו נמצאים פה בעולם הזה. עולם הרי, כמובן, שלא בגלל זה עכשיו נשב בבית אולי. כי אם אתה אומר שחמתה מרובה מצילתה זה בעיה, אז ניקח רק צל. ניקח רק צל, נעשה תקרה רגילה. לא יישב, אז כמובן שצריך שאדם יעשה השתדלות מצד עצמו. אדם לא יכול לשבת רגל על רגל, להגיד אני בוטח בקדוש ברוך הוא, כמה אנשים כאלה שאתה מכיר שיש להם כוח כזה גדול. אדם צריך להשתדל, ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות, צריך לעשות פעולות, לא לשבת בחיבוק ידיים תחת ה... אז ברור שצילתה מרובה מחמתה כשרה, חמתה מרובה מצילתה פסולה. זה הרעיון בשמש שהקדוש ברוך הוא בכוונה עושה להם. זה מה שהפסוק אומר. הפסוק בעצם בא ואומר לך, תדע לך, בסוכות ישבו שבעת ימים. מי זה בסוכות ישבו שבעת ימים? האנשים שלא כל כך מאמינים בקדוש ברוך הוא. אז אומר לנו הקדוש ברוך הוא, בסוכות ישבו שבעת ימים, זה יהיה לכם מה שנקרא, לפחות שבעה ימים, תשבו בצילה דמאמנותה, בצל השכינה, בצילו של הקדוש ברוך הוא, זה ישפיע לכם לכל השנה, שבעת ימים. אבל הפסוק ממשיך, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. האזרח זה האנשים הצדיקים. אברהם אבינו נקרא בשם אברהם, נקרא איתן האזרחי. למה נקרא איתן האזרחי? שהוא זרח, הראשון שזרח בעם ישראל. הוא זה שבעצם הכיר הראשון את בוראו. אז לכן כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מתי? כל השנה. הצדיק יושב כל השנה בסוכה. לא אין הגבלה, למה? כי כל הזמן הוא יודע שהכל מגיע מאיתו יתברך. הוא כל הזמן, הוא לא צריך דווקא לבנות סוכה במובן של דפנות וסכך. עצם ההכרה שלו, שהוא מכיר בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא זה שמנהיג את העולם, והכל ממנו, זה נקרא כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. הישיבה בסוכות, לא שבעה ימים האזרח בישראל. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, בלי הגבלה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.